מועד קוטן קוטנדה ובשיעור מתחיל בעזרת השם, סוף שורה שביעית מלמעלה, עומר רב יהודה. הגימור ממשיכה לעסוק בעניין סיום קברות. אז למעשה בדף הקודם למדנו, כשמציינים בסיד מקום של קבר, עושים את הסימן קצת לפני. כי אם יעשו את הסימן על הקבר עצמו, לפעמים אדם ילך ולא ישים לב רק אחרי שהוא כבר עומד על הסיד, וכבר נטמע. לכן מרחיקים קצת את הסימן. רק כמו שהזכרנו שם, רש"י כאן אומר, שפה רואים שזה הכל כשמסמנים על הקרקע עצמה. אבל אם מסמנים על אבן שהיא בולטת, אז רואים אותה מרחוק ונזהרים ממנה, אפשר לסמן על האבן עצמה אפילו שהטומעה תחת האבן. לכן אומר רב יהודה, מוצו אבן מצוינת, אדם הולך ורואה אבן שמצוינת היא מסוידת בסיד, תחתיהו טומעה. זה מורה שתחת האבן יש טומעה. שתיים, אם הוא רואה שתי אבנים מסומנות, אחת ליד השנייה, ביניהם יש רווח. אם יש סיד ביניהם, ביניהם טומע. אם גם הקרקע שביניהם מסוידת, אז זה מראה שהקבר... הוא גם תחת האבנים וגם ביניהם. ואם אין סיד ביניהם, אז תחת האבנים יש טומאה. אבל ביניהם טו, כי גם ביניהם יש טומאה, אז היו צריכים לסמן גם את השטח שביניהם. שואלת הגמור ואף אגב דלק כחוירש, בכל אופן אתה אומר שביניהם טוהר, אפילו שאין חרישה ביניהם, לא חרשו מעולם בין שני אבנים. ואותן יהיה מוצו אבן אחס מצוינס, תחתיהו טומה. שתיים, יש מרחק קצת ביניהם, אם יש חוירש ביניהם, ביניהם טוה. כי אנחנו אומרים שהדשך הרעש כנראה בירר שאין כאן קבר, כי אם לא, אולי לא החורש. אז ביניהם טוב, ואם לאו שאין חרישה, ביניהם טומא. אז הגימור הבינה למה? כי אנחנו אומרים, יש כאן אבן, וסמוך לזה אבן, אז זה מסמן שכל המשטח שגם בין האבנים, גם ביניהם יש תומה. ולא כמו שרב יהודה אמר, שהוא לא חילק בין יש חוי ושלו. אומר הפרופל באמת כמו שרב יהודה אמר, שבין אם יש חרישה ובין אם אין חרישה, אם אין סיד בין שני אבנים, אז אטומה רק תחת האבנים. כאן בברייסא מדובר, אוכל כשהסיד שופוך על ראשיהן, הסיד שפוך על ראשי האבנים, הוא מרוד לכאן ולכאן, והוא גם נשפך לש... לצידי האבן, גם לשטח שביניהם. בזה אנחנו אומרים, אי ככוירש ביניהם, ביניהם טוו. תו... דהיינו מחמס חוי הוא דהי כפל, או דהי קלף. דהיינו, כיוון שלא נראה שבאו לסמן את הקרקע ביניהם, זה רק נשפך מאבנים, אנחנו אומרים, זה נשפך, הסיד, בשעה שחרשו ביניהם, החרישה גרמה שהסיד ירד קצת גם לשטח ביניהם, ולכן ביניהם טהור. והיא לא, אז מכיוון שיש סיד בין השתי אבנים, סידה הביניה בינו, שסידו כאן בכוונה, כדי לסמן, וטומא גם ביניהם. אומר הבעשה, אדם רואה שדה, ומצרך עוד גבול אחד של השדה מצויון בסיד. הוא תומה וכל הסוד לכול אותו אירו. אנחנו אומרים, שזה מסמן רק שתחת הגבול הזה יש טומא, כל השדה כולה טהורה. כיוון שרק פה מסומן. אומר רשיק סביעד, אם כך, אז הסיד מראה רק שיש טומא מלפני המצר, לא מתחת המצר. אומר רשיק סביעד, הגבולות של השדה יהיו גבוהים יותר. אז זה כמו אבן שגבוהה יותר, שמים את הסיד על מקום הטומא עצמה. שניים, גם אם יש שני צידי השדה משני מצרים, במזרח ודרום למשל, יש סימון. הם טמאים, וכל הסודי כולו טוירו מאותו טעם. גם אם יש שלושה מצורים מסומנים, הם טמאים, תחת המצרים יש טומי, וכל הסודי כולו טוירו. רק אם יש ארבו, כל ארבעת הגבולות של השדה, הם מסומנים. הן טוירין, וכל הסודי כולו טמאו. כי כשמסמנים רק סימון אחד, זה מראה ודאי רק תחת המקום הזה. כי דהום אמר, למדנו בדף הקודם, הם מרחיקים סינום וכן טומי של לאף שדש ארץ ישראל. אז אם רוצים לסמן שדה, אם נסמן רק גבול אחד, לא ידעו עד איפה זה. לכן ברגע שיש רק גבול אחד אומרים שרק תחת הגבול הזה יש טומא, כל השדה טהורה. רק אם יש מארבע צידי השדה יש סימון, אז זה מראה שכל הריבוע הזה יש בו טומא. וכאן הדין מתהפך, שתחת הגבולות אין טומא, רק באמצע. למה? אומר רשיק סביעד, כי אם יש טומא גם תחת הגבולות היו עושים את הסימון לפניהם. כי בזה אדם טועה שמה שעשו את הסימון על הגבולות אפילו שהם גבוהים יותר, כיוון שרוצים לסמן את השדה. ולכן באופן שמסמנים את השדה, צריך גם לסמן את הגבולות אילו יש טומאה תחת הגבולות. ולכן כאן שהסימון הוא על הגבולות עצמם, אז אומרים שתחת הגבולות, תחת ההגבהה שסביב השדה, אין טומאה, ורק באמצע שדה, כל השדה שבין הגבולות, שם יש טומאה וזה מטמא. למד המשנה בכל המויד ויועצין אף על הכליים. אז כמובן שאין הכוונה להתיר לצאת, לחפש איפה יש כליים. זה ודאי שמותר. אלו מאי. המשנה מלמדת אותנו ששלוחי בזנה היו יוצאים בחולמות את פסח לראות בשדות היכן שצמח כליים, לעקור את הכליים. שואלת הגמור והכליים בחולו של מויד אבקינן, אז יצאו. ורומינו למדנו משנה בתחילת מסכת שקולים בערכות בהודר משמין על השקולים משמיעים מן הציבור שיביאו את השקולים למחצה שקל, צריכים להביא עד ראש חודש ניסן, כמו שכבר למדנו, כדי להקריב מזה את הקורבנות, הציבור, להתחיל תרומה חדשה מאלף ניסן, ועל הכליים. מכריזים באלף בהודו, כל אחד ייזהר לא לזרוע כליים וייצא לשדותיו, אם הוא רוצה שם כליים שנזרעו בשוגג בטעות, יעקור אותם. בחמיש עשר בוי בתזבוב בהודו, קוירינס המגילה בקרוכים המוקוף עם חוימו, ויועצין שלוחי בזן לקווץ אצל לפנות את הקוצים מהדרכים, ולטקן או רכוי וויס שהתקלקלו מהגשמים, ולא מודע מקוויס לראות אם נחסרו עם סאום, וויסין כל צורכי רבים, ומצניאנס הקווריס, ויועצין על הכליים. אז רואים שמתי אומר רש"י, הגימור יכלה גם להקשות משאר הדברים, למד מהמשנה שבכל המויד יוצאים לקו בית סיס הדרוכים, לטקן הרכבוייסט, לא מודע מקוויס. אומר רש"י, זה לא קושייה. יוצאים פעם אחת בתזבוב בהודו, ואם אחר כך ירדו עוד פעם גשמים, והדרכים עוד פעם התקלקלו, כאלה דברים, אז יוצאים עוד פעם בכל המויד. אבל כליים, ברגע שעקרת את הכליים בתזבוב בהודו, מה יש לצאת שוב בכל המויד? אומרת הגימור רבי אלעוזור לא רבי סבח, הנה שני המוירואים אלו ענו תשובה, כל אחד ענה תשובה אחרת. אחד אומר, כאן, בבא קיר קם באופיל. בתזבור בודי יוצאים על הצמחים שהם מבקרים ויוצאים מוקדם. אבל יש צמחים אפילים יותר מאחרים שהם יוצאים יותר מאוחר, לכן צריך לצאת שוב בכל המויר את פסח. אחד אומר, קם בזרועים. תבואה שזורים אותה בתחילת החורף. בתזבוב בודה כבר אפשר לראות אם יש כלאיים, זו היציאה הראשונה. קם בירוקס. חולמות פסח יוצאים על הירקות שאותם זורים בחודש אדר ובם הזריעה ניכרת רק בחולמות פסח לכן צריך לצאת שוב. עומר רבי אסם רבי יוחנן אלוהי שונו שבשני זמנים אלו יוצאים שלוחי בזן אלא שאין ניצו ניכר. בדרך כלל הניצנים לא ניכרים בפני התאריכים האלו. אבו ניצו ניכר אם שלוחי בזן אם בזן יודעים שכבר הניצנים ניכרים בשדות לפני זה יועצים עליהם מיד כדי לעקור את הכלאיים כדי שלא ישתאה כלאיים בשדה אפילו רגע אחד. מבררת הגיבורים מה ישנה בחולי של מועד לנפקינא למה ממתינים בדיוק לחולי של אז לשלוח את שליחי בזן? אומר רבי ינקי ואומר רבי יכונו משום שכר פעול דה מויז לגבן. אומר רש"י כלומר שיכול לשכור פועלים בזול בחול המועד לפי שאיננו עוסקים מלאכה בחולי של מועד כאסור לעשות מלאכות אז אפשר להשיג פועלים בזול כדי שיעסקו בעקירת הקהילה עם השדות. מעקשי טויספס איך מותר להשתכר בשכר בחול המועד אז למעשה בדף י"ג נראה שיש אומרים שפוע מותר לו, אז אפשר לחפש כאלה פועלים, והם לוקחים כסף זול יותר, כיוון מילא אין להם עבודה. אבל למען דומה שגם לא אסור, אומר תויסס להדינן איכן איסקור <IS> פויאלים במויד ושמו אומר תויסס, יש לו ימדה ואין דמיץ וסיתירו, כמעט שצורך מצווה, התירו להם לקבל שכר על עבודתם. אומר רב זבית ביתם הרב משרשי, שמע מינו. מזה שאמרנו שעושים את העבודה הזו דווקא בכל המועד כדי לחסוך, אז אני לומד מכך, כי יאבינן אוהו שכר. מהיכן נותנים שכר לפועלים שיוצאים לעקור את הכלאיים, מטרומה סלישקו יבינלאו. מטרומה סלישקו שאספו מהציבור למחצה שקל, אז בחלק מזה עשו צורכי ציבור גם בזה. דיסל כדאי תוך מדידו יבינלאו, שבעלי השדות שאצלם מצאו את הכלאיים הם צריכים לשלם לפועלים, מי נפקא לא מינהו? מה אכפת לנו? כמה כסף ישלמו? כל כמה דה בוליטן לו. כמה שיצטרכו לשלם, יצטרכו לשלם. למה לעבוד דווקא בכל המועיות? מזה שאנחנו רואים שמחפשים לחסוך, ברור שהכסף של התשלום לפועלים שיוצאים לעקור את הכליים מגיע מתורמס אלישקוב, לכם מנסים לחסוך. ועד כמו אומר אז שעד כמה וכיליים נחייב לבטלוי. מסביר הראש שאדם זורע כליים במייזי דרחמוני נצטלם, ודאי שאסור לזרוע גם משהו כליים. אבל כאן הרי מדובר שאנשים זרו את שדותיהם, ובטעות נכנס איזה מין אחר, וצומח שמים לב צריך לעקור זאת. אז בזה אם זה מיעוט אבל לא צריך לעקור כי זה בטל, רק יאמר בזה שיעור חשוב. כמה שיעור שצריך לעקור אותו? עומר רב שמואל בר יצחוק. קוריסו ששוננו כמו ששנינו ממישנה בכלאיים. כל שאור, שאור זה כזו כמות שיש בה שש קו, שיש בו רוי זרע ממין אחר, שאור ממין מסוים, שיש בה רבע קו ממין אחר יתערב, דהיינו 1 חלקי 24, כי אם יש שש קו בשאור, ורבע קו זה 1 חלקי 24, יהיה מית. אז יעקור קצת מזה. מאמין האחר, שיהיה פחות מ-1 חלקי 24, אז יכול להשאיר את השאר. שואלת הגימורי, מה משמע מכך ששלוחי בזנה שעוברים בתזבוב בעוד או בחולמות, הם מוצאים כליים, הם רק ממעטים, הם מוקרים קצת מהכליים כדי שיהיה פחות מ-1 חלקי 24. ואותן הסכינו שהם מפקירים כל השדה כולו. אם מוצאים שדה שהבעלים לא עקרו משם את הכליים, מפקירים את כל יבול השדה. עונה הגימורי לא ייקשי. כאן קודם תקונה, כאן לאחר תקונה, מה הכוונה? לתאגי. בראשונו, היו אויקרין שלוחי בזן, הוא משליך לפני בהמתון. הם מכרו את הכלאיים, והשליכו לפני הבהמות של בעלי הסודות. והיו בעלי בעטים, שמאיכים שתי סמוכוס. אחא שמנקשם להם זסם, בחינם, כמו שאמרנו, הכסף מגיע מתרומסלישקו, אז הם מנקשים את הכלאיים, בינתיים מנקשים גם עשבים שאינם טובים. ואחא שמשליך לפני בהמתם, יש להם מאכל לבהמתם. הסכילו בזן שיהיו אויקרין, הוא משליכים על מפקירים את זה, כך הם לא ירצו להמתין לזה, כי הם מפסידים, כך הם יכולים לעקור לבד ולתת לבהמתם לאכול. ועדיין לא ישמיך לשמחו גדול לא חלקם, שמנק שמזבזם. יסכינו, שאם בהכרזה של אלף עודו, בעל השדה לא יצא לעקור את הכלאיים בעצמו וישלו חיבז ומוצאים כליים בשדותיו, שהוא מפקיר עם כל הסודק, כולו את כל היבול של הסודק. לא רק שממעטים את הכלאיים, אלא מפקירים את כל היבול. אומרת המשנה, רב ליעזר בן ייקי אמר, מויש כינס המים מאילו כמו שהזכרנו בתחילת המסכת בדף בייז. אילן, רש"י אומר, אילן הוא צריך הרבה מים כמו ביסה שלוחין, ולכן ביסה שלוחין מותר להשקות בכל המוייד, מותר למשוך מים מתחת אילן זה לאילן שלידו. ובלבד שלא ישקס כל הסודה, שלא יאמר, כי מה שאני כבר משקה את האילנות, אני אשקה גם את כל השדה, גם בין האילנות, ושם זה סודה ביסה הבעל, שזה אסור להשקות בכל המויד. אומרת המשנה, גם מה שאמרנו שסודה ביסה שלוחין מותר להשקות, זה דווקא בתנאי. שהם הורגלו בהשקיה, אבל זרועים שלא ישוסו לפני המועד, לא יאשכם במועד. אומר האש"ש אלוהים מלומדים לשתות תמיד לפני המועד, לא יאשכם במועד, אויבו למשקלו ותדיר לפני המועד, לא ולפסיידא לא אלוהים אשקלו במועד. והחכומים מתירים בו זה או בו זה. בין להשקות את כל השדה, בין העלנות דהיינו להשקות סודו בעיסא בעל, וכל ברוך חיימו שהם מתירים גם, גם זרועים של סודו בשלושים שלא שתו לפני המועד, גם אותם להשקות. מי הם החכומים? אומר רש"י זה רמיר שלמד בדף בייז שהוא סובר שגם סודה בי סבל משקים בחול המועד ואפילו מכזה מעיה שעכשיו התחיל לצאת. אומר את הגימור אומר רב יהודה מה שרב לזר ביינקב אמר שלא ישקה את כל השדה כולה כי סודה בי סבל אסור להשקות בחול המועד אם מויסו סודה מתוננס היא הייתה שדה לחה היא רגילה להיות לחה והיא התייבשה מותר אומר רש"י מותר להשקותה אף על געדה וסודה בי סבל דקיבן דאוויה, כיוון שהיא הייתה לאחו עד אשתא עד כעת, אילו היא משקלה ופסיידה יסירא, וכמו שסולביסה שלוחי מותר כנראה פסיידה יסירא, גם כאן פסיידה יסירא שמותר להשקות בכל המויד. תנא למוכה, כשאומרו אוסולה אשקויסם במויד את הזרעים, לא יאמרו אל בזרועים שלא ישוסו מלפני המויד. אבל זרועים ששוסו לפני מותר זה מתאים שיש לך במשנה. זאת אומרת מותר אפילו שזה סודה בסבל. ממשיכה ברייסלבין, בין אשכנז סודה גורית במועד? שדה יבש עשו, כי זה אמצעי ידי שעיר, אם לא תשקה אותה. והחכומים מתירים בזה או בזה גם סודה גריד, כי הם סוברים שגם סודה בסבל מותר להשקות, אפילו שזה להרווחי בעלמי. עומר אביני, שמע מינו מדברי חכומים שהתירו להשקות סודה גורית, היי תרביצה. הוא אומר שגינה, גינה שצומחים בירקות, שורי לתרבוצה בחו"ל דמויהדה. לתרבוצה הכוונה להשקות. השקיה נקרא השקיה מרובה, תרביץ איזה התזה של מים מועטים. מהיכן לומד זאת רביניה, הוא טוען כך, סודגוריד מי טיימי מותר להשקות אותה בכל המויד, אפילו שאין כאן הפסד אף למש ולחרפה. כיוון שההשקיה תועיל, שאלו שיצמחו יותר מוחא יצמחו יותר מוקדם. זה מזרז את הצמיחה. או חנם להרביץ, זאת אומרת להתיז מים בגינה, אף למש ולחרפה, אז גם את זה מותר. כך לומד רש"י, תואיסס מקשה שאם כך נמצא, שפוסקים כמו חכומים ברי קיימלו, מישנש רבלזר ביינקב קו ונוקב, הלא חוקר רבלזר ביינקב שסודי גוריד אסור להשקוט, לכן טויס מפרשים באופן אחר. דונו רבונו מרביצין מותר להשקוט סודי לובון בשוויס. בשמיתם מותר להשקוט סודי תבואה, עוד מעט נראה באיזה אופן. אבל לא היא במויד, בכל המויד אסור. בקשה הגמור באותניה מרביצין בין במויד בין בשוויס, אסור סודי לובון. אומר אבונו אלוהי קשי, או הברייס הראשונה רבלזר ביינקב שומע תיר רק בש רבונו, כי מדובר לובון, שהיא סודה ביסה בעל, ולכן רק רחומים עתירים להשקוט אותה בחול המועד, רב לזר בניין כאב, אוסר. טעניה הידוך, מרביץ אין סודלובון ערב שוויס, כדי שיהיה ירוקס ירוק בשוויס. אפילו שזה מועיל, שבשמיתה יצמחו כאן. ולא יועיד, אלא שמרביצין אין לובון בשוויס, כדי שיהיה ירוקס למועצו, אי למועצוי שוויס. אסור להשקוט את השדה בשמיתה, כדי שתצמח בשמיתה עצמה. <עש> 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 זה אסור, כי זה אבוידס אסורה בשמיתה. אבל אם ההשקיה תועיל רק לאחרי מיתה מותר, מסביר האגרוס מוישה שכאן רואים שההשקיה בשמיתה איננה כשאר אבוידס אסודה שאסורים מחמת העבודה עצמה. כי אם כך, השקיה תהיה אסורה גם באופן זה. אלא האיסור בהשקיה זו התוצאה, התועלת שבהשקיה. ולכן אם התועלת בשמיתה אסור להשקות, אבל אם התועלת רק לאחרי מיתה מותר להשקות, זה לא נחשב כאבוידה בסודא ממש. אומרת המשנה, עוד דבר שמותר בכל המועד משום אפסל מרובה. סודא נסואישוס וסעכבורים. אישות, זה חפרפרת כמו שנראה בגימורי. אי, החיה הזו חופרת תחת האילנות ומזיקה לשורשים. גם עכברים הם אוכלים. מותר לצוד אותם מסודו, או אילון, מסודא הלוב או משדה תבואה או משדה של אילנות. כדארקוי, הוא לא צריך לעשות שינוי בצידה. גם במועד מותר לעשות אותו גם הוא בשוויס. מה החידוש בשמיתה? אומר טויספס. רש"י אומר, אף אגב דה מתקן השדה. טויסס אומר שכדי לצוד אותם צריך לסכל אבנים, לסכל אבנים, טויסס מביא מהמישתא בשוויס שיש בזה איסור לעשות את זה באופן רגיל. הקופונים כאן שזה פסיידה, מותר. ואחר כך הם אומרים, מסודו אילון מותר כדארקוי, כדרך, בלי שינוי, כי שם יש הפסד גדול. ומסוד לא בנושא שההפסד לא כל כך גדול, צריך לעשות שינוי שלא יקרה כדארקוי, רק בשינוי מותר. עוד דבר, הוא קורינס הפירצה במויד. אומר רש"י שאם נפלה מקצתה של החומה שסביב השדה בכל המויד, חוזר ומתקנה במויד נראה בדף הבא שמותר לתקן זאת רק באופן זמני, לא תיקון גמור וגם קיר שלם אסור לבנות, רק פרצה מותר לסתום. ובשביס בואי נקד ארכה מותר אף לבנות קיר חדש, מה החידוש? ברור שמותר לבנות קירות בשמיטה, אומר רש"י מהגימור אל האלון, אף אגב דמרזה דוב ערוסי לפרק כאילו שהוא עושה שמירה לפירות, ובשמיתה צריך להפקיר את הפירות, אין איסור סביב גינה בשמיטה. אומרת הגימורי מה אישוס. עומר רב יהודה בריו שאין לו עיניים, בקר, כמה היום, אומר רש"י וחופר בקרקע, מה שנקרא יום חפרפרת. עומר רובי בר ישמואל ועיתים רב יאימה בר שלמיה, מה יקרו יחד מרומז בפסוק שאישוס זה בריאה שאין לה עיניים? כתוב בתהילים, כמו שבלול תמס יהלויך, כמו שבלול, חילזון שיוצא מהקונכיה שלו. אז הוא מיד נמס מהשמש, נפל אשס, בל בלחוז ושומש. אז האשת של אשת ושומש לא יכולה לראות את השמש, כי היא עיוורת שאין לה עיניים, היא נופלת, היא נתקלת והיא מתה. כך גם ימותו שונאים שלי, כך דוד המלך מתפלל. הקופונים רואים שאשת זו בריאה שאין לה עיניים. תונו רבנון, צודי או אישו זה סערבורי מסעדה, לא במסעדו אילון כדארקוי. הוא מחריב עם אותה בחולמוד להחריב חוירי נמולים שבשדה. כיצד מחריבי איך עושים זאת? רבנון שם גם ונויסתם לתור חור זה של נמלים אחרים. והן, הנמלים, מריחים כאן עפר שלא מכירים אותו, אז מבהלה, חוין כזה זה, וכך מתפטרים הנמלים. עומר רבי אמר בר שלמיה משמי דאבייה, והוא העצה הזו מועילה רק דכויה בתרי עברי נארי. לוקחים עפר מחור שנמצא מעבר הנהר. כי אם אין נהר בין החור הזה לחור הזה, הם מכירים את הריח והם לא נבלים. וכשיש נער זה גם לא מועיל, דווקא וודלק כגשרי, אין גשר. כי אם יש גשר שאפשר לעבור לעבר השני, אז שוב הם מכירים את הריח. וודלק כגמלה, גם לזה נסר צר יותר מגשר. וודלק כמצרה זה עוד יותר צר, שצריך לעבור בעזרת חבל. אם יש אחד מהדברים האלו, אז הם מכירים את הריח. עד כמה היו מרוחקים שני החורים של הנמלים, שאם יש נער בלי גשר ביניהם, הם לא מכירים את הריח? עד פרסו. דווקא עד מרחק של פרסו. אבל אם אין פרסה ביניהם, אפילו שיש נהר בלי גשר, בלי מעבר, הם מכירים בריח. כדי שתועיל העצה הזו להיפטר מנמלים, צריך שיתקיימו שני תנאים, שבין שני החורים יש נהר בלי גשר ובלי שום דבר שאפשר לעבור, וגם שיהיה למרחק ביניהם, לפחות, לכל הפחות, מרחק של פרסה. עד כאן דף וו.